חייך סוס. מה? חייך. רק אל תצלם מול השמש. לא, לא, בסדר. טראסט של אילן, טיסה ראשונה, נמצאים בנען, במטרה לבדוק את כל ההתקנים. יש כאן זום אגב? יש כאן זום? יש זום? יש זום? זום יש? תגיד, יש זום? זום. כן, אבל זה דיגיטלי. הבנתי. הידית הזאת למעלה אתה מרוצה? פתחתי טרימרים כמעט עד הסוף. ראית את המהירות שלה? הסתכלתי גם לצלם וגם... נו, מה אתה אומר? גם לקחתי GPS, לא ראיתי. אבל הוא כיף. קודם כל הוא עלה יפה וזה כבר... פתחת טרימרים או שלה? כמעט עד הסוף. היית ברפלקס? כן. איך הוא רץ יפה? טס, חבל הזמן. עכשיו נראה אם אני משיג את הממגים. אוקיי. תגיד משהו לסיום. כל הכבוד לארנון.